רוצים לראות משהו יפה? בבקשה. הדגיגים אוכלים ארטמיה, והנקבה, האמא גם כן. תראו איך היא מתקרבת לזכוכית, ולוקחת ארטמיה מהזכוכית. תראה איזה יופי. מסתבר שדגים גדולים בגיל הזה, שמטילים ויש להם ילדים, אוהבים לאכול גם ארטמיה, והם רואים אותה גם. זה כל העניין. קלטתי עליה מההתחלה שהיא אוהבת ארטמיה. היא מתקרבת לזכוכית, כי על הזכוכית עצמה, הנה אתם רואים, יש מלא ארטמיה, הם באים החוצה לכיוון האור. והיא מתקרבת והיא אוכלת אותם. איזה יופי. יאללה, בואי תוכלי, נראה אותך. לא זה, זה הזכר, זה לא אוכל ארטמיה. האמא כן, היא מתה על זה, קלטתי אותה כבר מההתחלה. הנה, היא אוכלת ארטמיה. איי, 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 איזה קטעים איתה. אה, זה לא אמיתי.